שלום למשתתפי אקזיט 09, שמי כביר לוצטו, אני עורך פטנטים, ובדקות הקרובות אנסה לתת לכם כמה מושגי יסוד שיכולים לשמש אתכם במסגרת ההשתתפות שלכם בתחרות ובכלל. ראשית, אתם צריכים להבין שכל מידע שימסר לכם כאן הוא בבחינת רקע, לא תחליף בשום צורה שהיא לייעוץ מקצועי שאתם תהיו זקוקים לו במהלך ענייניכם, ויש להתייחס אליו בהתאם, ולא לחשוב שאחרי שתשמעו את המעט שניתן לכם על קצה המזלג, תוכלו לוותר על ייעוץ מקצועי. חלק רעיונות שהשתתפו בתחרות הזאת באקזיט 09 יהיו רעיונות כאלה שיש בהם איזושהי תחולה המצאתית, ולכן הם אולי זכאים לקבל הגנה בפטנט. אנחנו צריכים להבין כמה מושגי יסוד סביב נושא של פטנט, פטנטביליות, מה ניתן להגן בפטנט ומה הדברים המעשיים שצריך לעשות על מנת לשמור על הזכויות שלנו. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לדעת זה מהו חידוש. המצאה, כדי שתהיה בעלת הגנה בפטנט, חייבת להיות חדשה. פירוש הדבר שהיא לא נתפרסמה כפי שהיא, בשום דרך שהיא, לא באינטרנט, לא בעיתון, לא בכל פרסום אחר. ברגע שההמצאה התפרסמה, היא חדלה מלהיות חדשה, ולכן לא ניתן יותר לקבל עליה פטנט. צריך להבין שעצם העלאת צורך בהמצאה מסוימת הוא לא מהווה תיאור של ההמצאה עצמה. עצם האמירה שאנחנו זקוקים למוצר טוב יותר, או מוצר שיהיה מסוגל לתת תוצאות מסוימות, לא מגלה את הדרך שבה אנחנו משיגים את התוצאה. אבל יש מספר מקרים שבהם במסגרת העלאת הנושא או אמירת הכוונה, מבלי שאנחנו מתכוונים לכך, אנחנו עלולים גם לחשוף את ההמצאה כולה. ולכן, בבואכם להעלות קליפים לאתר התחרות, אתם חייבים להקפיד הקפדה יתרה, שלא לגלות בשום דרך שהיא את ההמצאה עצמה, משום שאם תגלו אותה, היא תפסיק להיות חדשה, ולכן לא ניתן יהיה יותר להגן עליה בפטנט, במידה והיא הייתה כזאת שאולי אפשר היה להגן עליה בפטנט. הנושא השני שאנחנו צריכים להכיר הוא התקדמות המצאתית. לא מספיק שההמצאה היא חדשה כדי שניתן יהיה להגן עליה בפטנט. חייבים שיהיה בה גם מה שנקרא התקדמות המצאתית, או במילים אחרות, כפי שמוגדר בחוק שלנו, שבעל מקצוע ממוצע לא יוכל לבצע אותה כדבר שבשגרה, אם יתבקש לעשות זאת. בואו ניקח מצב שבו אתם חשבתם על רעיון מסוים, ואתם רוצים להשיג תוצאה מסוימת. במידה וברגע שאתם פונים לבעל מקצוע ואומרים לו זאת התוצאה שאני רוצה להשיג, בכלים הרגילים שיש לו, הוא מיד ניגש לעבודה ומקבל את התוצאה הדרושה, אז יש סיכוי רב שאין בהמצאה שלכם מן התקדמות המצאתית, משום שדבר שמובן מאליו לבעל המקצוע, אלא אם היה דרוש איזשהו סיק המצאתי כדי להגיע לעצם הרעיון שצריך לבצע את הפעולה בצורה הזו. לכן לא מספיק כאמור לראות, אם אתם רוצים לשקול הגנה בפטנט, לא מספיק לראות שההמצאה היא חדשה ולא התפרסמה, צריך גם לשקול האם היא כזו שלא נראית מובנת מאליה לבעל מקצוע ממוצע. זאת בחינה די מסובכת, היא הרבה יותר קשה, היא הרבה פחות עובדתית מנושא של חידוש, כי ההמצאה אם היא התפרסמה היא לא חדשה, ואם היא לא התפרסמה היא כן חדשה, ואין למעשה מצבי ביניים, בעוד שבהתקדמות המצאתית יש עניין של שיקול דעת, של מה בעל המקצוע שוקל, וזה נושא שצריך לקחת אותו בחשבון.
נושא שלישי שאני רוצה לדבר עליו הוא נושא של תיאור ההמצאה. זה נושא מאוד חשוב, משום שגם אם מצאנו שההמצאה שלנו היא חדשה ויש בה התקדמות המצאתית, על מנת שנוכל לקבל פטנט עליה, אנחנו חייבים לתאר אותה, כפי שהחוק דורש, בדרך שבעל מקצוע יוכל לבצע אותה. יש מקרים לא מעטים שבהם ממציא, מפתח, חושבים מסיבות כאלו או אחרות, שזה נכון להסתיר פרטים קריטיים של המצאה ולא לכלול אותם בבקשת הפטנט. זאת כמובן טעות, זאת היא עמידה בחוק, ובמידה ונעשה זאת, פטנט אם יינתן הוא יהיה חסר תוקף. ולכן מאוד חשוב כשאתם באים להגיש בקשת פטנט, וגם בקשת פטנט אלה שמכם שיגיעו לשלבים כאלו או אחרים בתחרות הזאת, ותוגש עבורם בקשת פטנט פרוביזיונלית, זמנית, גם במקרה זה אנחנו חייבים שהפרטים של ההמצאה או דרך ביצוע המצאה יהיו כלולים בתוך אותה בקשה, אחרת היא לא תקנה לנו את ההגנה שאנחנו רוצים לקבל. אבל אחרי שעברנו את כל המאמורות האלה והתגברנו על כל המכשולים ויש לנו חידוש ויש לנו התקדמות המצאתית ואנחנו תיארנו את המצאתנו בצורה טובה ומלאה, אנחנו צריכים להבין שגם אז לא באופן אוטומטי נקבל פטנט. במיוחד בתחום שבו עוסקת התחרות הזאת שקשור באינטרנט, קשור בתוכנה, יש גישות שונות במדינות שונות לגבי מה ניתן בכלל להגן עליו בפטנט ומה לא ניתן להגן עליו בפטנט. ולכן ייתכן מאוד שנושא שהוא טוב, הוא חשוב, מסחרית, יש בו חידוש והתקדמות המצאתית לטעמנו, לא יזכה לקבל פטנט משום שבאותה מדינה שבה אנחנו מנסים לקבל פטנט כעת, הכללים יהיו כאלה שהמצאות מהסוג הזה קשה או בלתי ניתן לקבל עליהם פטנט. הבחינה איפה אנחנו עומדים ביחס לכל הבעיות האלה הוא דבר שלוקח זמן, זה לא משהו שניתן ביום-יומיים בדרך כלל להגיע למסקנה, אלא אם ברור מאליו שהדבר הוא לא פטנטבילי בגלל אופיו, ולכן בכל מקרה שבספק אנחנו ממליצים להגיש בקשת פטנט ולבחון את כל הסוגיות במהלך הזמן שנותר בין הגשת בקשת הפטנט שנותנת לנו למעשה שנה, מה שנקרא שנת בכורה, שנה שבמהלכה אנחנו יכולים להמתין עד שנגיש בקשות פטנט מקבילות במדינות אחרות או בקשת פטנט בינלאומית, והזמן לבחון את הסוגיות האלה כשאנחנו ממהרים, כמו אלה שמשתתפים בתחרות הזאת בוודאי מהרו, הוא לא לפני הגשת בקשת פטנט פרוביזיונלית, משום שהזמן פשוט לא ניתן, אלא יש להגיש בקשת פטנט מלאה או שלמה עם כל התיאור והפירוט, ולבחון את כל הסוגיות האחרות בהמשך. אני מקווה שהפרטים המעטים שהזמן אפשר לנו לשוחח עליהם, יעזרו לכם קצת, בוודאי בפנייה לייעוץ, יעזרו לכם לשאול שאלות לפחות. בוודאי אין תשובות כלולות במה שדיברתי עד עכשיו. ואני מאחל לכולם בהצלחה רבה בתחרות.